היום אנחנו נאמר מסכת קידושין דף ל"ט, אנחנו נתחיל את הדף, בואו נגיד בדברים מאוד טכניים ונסיים את הדף עם משנה שנסתם מהנושא לגמרי, לעניינים תיאולוגיים מאוד מעניינים ובמיוחד לקראת יום הכיפורים, קרי ובא, אז ה, זה המבנה של היום. אז אנחנו בעצם ב, באמצע הסוגיה הזאת של מצוות תלויות בארץ, ואנחנו מדברים דווקא על חוץ לארץ ומה הדין לגבי אורלה וכיליים. ואז אמרנו בעצם שיש לנו משנה באורלה, עכשיו את שאולי אמרתי את זה הפוך אתמול, אבל בעצם יוצא שהחלק הראשון של המשנה זה מה שלמדנו בסוף, שזה בעצם כל העניין של החדש הסור מן התורה, סליחה, הספק אורלה בארץ, סור בסוריה, מותר בחוץ לארץ, יורד ולוקח וכולי, ואז סוף המשנה זה הקטע שקראנו מקודם, שזה אומר בעצם שהחדש אסור מן התורה בכל מקום, אורלה הלכה כלאיים מדברי סופרים. ומה שראינו, כאילו התחלנו עם הציטוט הזה, התחלנו עם ויכוח בין אולה בשם רבי יוחנן לבין רבי יהודה בשם שמואל, האם הלכה זה הלכה למשה מסיני, או האם הלכה זה מנהג. ואז בא אולה ואומר, מה, אתה חושב שזה מנהג? אם זה מנהג, וכלאיים בחוץ לארץ זה מדברי סופרים. אז בעצם הדין אמור להיות יותר חמור בכלאים מאשר באורלה, וזה לא מה שמופיע בתחילת אותה משנה. אז בתחילת אותה משנה, שוב, מה כתוב? בואו נחזור על הדברים, ואני כבר אגיד לכם שהבנת המשנה הזאת, ממש עניין שהפרשנים כאילו שנים, ממש התלבטו, כי ממש קשה להבין בדיוק מה מותר לפי המשנה הזאת ומה אסור. אבל הבסיס למשנה, אוקיי, בואו נדבר על הרעיון הבסיסי וננסה לפרש כפי כיוון אחד, למרות ששוב, מאוד קשה להבין את פשט המשנה כאן, אבל יש לנו כלל שיש אורלה וקהיליים בחוץ לארץ, אבל זה לא תקף לדיני ספק, אוקיי? אם יש מצב ש... אה, אה לא אסליח לי את אם יש מצב ש... שנייה, אוקיי. אם יש מצב שיש ספק באורלה, זאת אומרת, אני הולכת לאיזשהו מקום ולא יודעת אם הם מקפידים על דברים, ואני בחו"ל ולא יודעת אם הם נתנו לי פירות של אורלה או לא, אז לא צריכה לדאוג בכלל, לא צריכה לבדוק, לא צריכה שום דבר, אפילו אם אני יודעת שיש באותו שדה, יש אור, פירות אורלה, יש פירות שאינן אורלה, אין דין ספק בעצם, ואז המשנה בעצם אומרת, אז בואו נחזור למשנה שראינו אתמול, סוף הדף למדחה, ספק או אחלה, בארץ אסור, זה בטוח אסור, בסוריה מותר, בסוריה אם אני מוצאת את עצמי באיזשהו מקום, אני לא צריכה לדאוג בכלל, למרות שזה קרוב לארץ ישראל ואולי זה יגרום לאנשים לדאוג בהלכה, לא, אם זה ספק אין בעיה. אבל בחוץ לארץ אפילו אפשר ללכת עוד צד הלאה, מה זה אומר? ושוב, פרשניות שונות למשפט הזה. יורד ולוקח, ובמערכת שלא יראינו לוקח. אני יכולה אפילו, okay, בואו נגיד שיש שדה, יש מישהו שמוכיר מחוץ לשדה, okay? הם מניחים שזה מישהו שאינו יהודי, אבל זה צריך להיות שהשדה שייך לישראל, כי אם זה אינו יהודי הוא לא חייב עולם, אוקיי? Okay? אז איזשהו אינו יהודי הוא יושב מחוץ לשדה, מוכר דברים כאילו הם באו מהשדה, ידוע לי שבשדה יש אורלה, יש דברים שלא אורלה, אז זה ספק מה הוא מוכר לי, אנחנו מניחים שהוא זה. אז אם אני בסוריה, אני יכולה לקנות. אם אני בחוץ לארץ לגמרי, רחוק מארץ ישראל, אני אפילו יכולה לראות את האקום לוקח את הפירות מהעץ, אוקיי? Okay? אבל... <אנס> סליחה, אני יכולה, סליחה, טעות שלי, יכולה להיכנס לשדה ולקנות בתוך השדה, שאני בטוחה שהפירות באו מהשדה, ויש חשש יותר גדול שזה אורלה. ואפילו אם <אנס> אני יודעת שהוא לקח את זה, יש כאלה שמפרשים ככה, אפילו אם <אנס> אני יודעת שהוא ממש הפירות האלו מהעץ שהוא אורלה. אבל בתנאי שאני לא ראיתי אותו לוקט. כאילו, יש שאני יודעת שכנראה הוא לקח משם, אם אני רואה אותו לוקט, אז זה כבר בעיה. מה שקשה בפרשנות, כאילו, מה זה משנה? אבל הם מנסים למצוא מקרה של ספק שלא, זה לא מאה אחוז ודאי, וברגע שזה לא מאה אחוז ודאי, או אני לא ראיתי, כן, לא ראיתי, לא, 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 לא אכפת לי, בוא נגיד, okay? אוקיי? אני לא צריכה לדאוג. לגבי קהיליים, הם מוכרים עוד צד הלאה. כאמור נטוע ירק, וירק נמכר חוצה לה, זה כמו שתיארנו מקודם, שכאן זה כתוב מפורש, מישהו מוכר את זה מחוץ לשדה. בארץ אסור, בסור לא בחוץ על הארץ יורד ולוקט, אוקיי, שוב, יש גרסאות שונות, האם זה יורד ולוקט, שונה מהקודם שזה יורד ולוקח, או אולי זה טעות וזה גם אמור להיות יורד ולוקח, כשאני יכולה לקנות בתוך השדה, כאן זה נשמע שאני אפילו יכולה לרקוט בעצמי, ובלבד שלא יורד, סליחה, יורד ולוקט זה שהאקום, אני יכולה לראות אותו לוקט, אבל בלבד שאני לא אלקוט ביד. Okay, אני לא יכולה ללכות מהעט של האורלה, אבל אם אף עשה את זה אפילו אם ראיתי, כאן רואים שהדין יותר קר, בבת שלא יקל ביד, אוקיי? Okay? אז שוב, אני מציגה את זה, גם גמרא תבין את זה קצת בצורה אחרת, שזה לא בדיוק ברור מהם הפרטים כמה בדיוק מותר, אבל בהחלט רואים עמדה, שקהילה יותר קר מהדין של אורלה. ואם אתה צודק שאורלה זה רק מנהג בחו"ל, וקהילה אם זה עצום מדברי סופרים, אז זה לא הגיוני. אז לכן הוא אומר, אלא לדידך, ניתני או זה, זה וזה יורה ולוקח, או זה וזה יורה ולוקח. כאילו הוא אומר, לשיטתך, לפחות שיהיו אותו הדין. כאילו, אולי גם נקל בכיוון ההפוך, אבל הוא אומר, לפחות, כן, יש מנהג, ויש עשרה מדברי סופרים, לפחות שקהיליים לא יהיה קל יותר, אלא הם יהיו אותו דבר. אז הכוונה כאן, בשניהם, יורה ולוקח, והמשך המשפט, ובלבד שלא ירנו, אוקיי? Okay? ושניהם יורה ולוקט ובבת שלא ילקח ביד. אז אומרים, רגע, אמר לשמוע לרב ענן, תנה או זה וזה יורה ולוקח, או זה וזה יורה ולוקט. אז הוא מחזיר לו תשובה, רגע, שמוע אמר לרב ענן, שזה שמוע, שבעצם הוא מכשר השיטה של שמוע, שבאמת זה מה שכתוב במשנה, כאילו יש לכם גרסה לא נכונה במשנה, ובאמת ההלכה היא אותו דבר בשניהם. ואז אין קושי נגד שיטתו. כי למרות שאחד מנהג ואחד הלכה, ה.. ה.. כאילו, סליחה, אחד מנהג ואחד אסור מדברי סופרים, אבל אנחנו מקפידים על שניהם באותו, באותה רמה, אוקיי? Okay? ואז זה פותר את הקושי. מר ברי דה רב נאמר לי לה לקולה, כן? Okay? פשוט מסבירים שיש עוד דעה כאן, ששניהם עורכים בכיוון המקל יותר, זה וזה יורה ולוקט ובלבד שלא של יוקות ביד, שדווקא אנחנו הכי מקילים. בשניהם, כאילו זה לא חולק על שמואל, זה פשוט שמואל אמר או זה וזה ככה או זה וזה ככה, והוא אמר בעצם שהדין הקל הוא מה ששייך לגבי שניהם. וכאן רואים נטייה ממש להקל בדינים האלו. ואמר ללוי לשמואל, אריוך, שזה סוג של שם כינוי שהוא אמר לו, כמו ארגי, מאוד חזק, ספק לי ואנא איכו, סיפק לי ואנא איכו. כאן יוצא דין מאוד מעניין. אם הכל בתנאי שאני לא אכות ביד, זה זומן ללב לשמוע באמת מה שאפשר לעשות באורלה, וכאן יוצא דין מאוד מעניין, שאם אני חיה בחוץ לארץ, יש דין אורלה, אבל מה? אם, אוקיי, okay, עד עכשיו חשבנו, אם איזשהו אינו יהודי נותן לי, אני לא צריכה להתחיל לשאול האם לה זה אורלה, אם לא, אוקיי? Okay? כאן אנחנו אומרים, יהודי אחר. אני, בואו נגיד שיש לי אורלה בפירות, כן, אני רואה פירות אורלה, לא יודעת אם מותר מהשדה שלי או לא יודעת מה, אבל אני יכולה לשים פירות בפניי, לא להגיד לך שום דבר, לא חייבת להגיד לך שזה אורלה, ובגלל שזה ספק, את יכולה לאכול. אז הוא אמר לשמואל, סיפק לי ואני אכול, כאילו, תן לי פירות אורלה, ואני אוכל אותם כי אין, אין לי מושג שהם אורלה, ואין לי חובה לבדוק ולראות אם הם אורלה, כי זה מחוץ לארץ. ורב אביה ורב אברה אבחנה מספקו סיפוק אל ההדדה. הם היו מעבירים פירות אורלה אחד לשני, ופשוט לא אומרים, כן, זה יוצא הלכה ממש, כן, זה נשמע קצת אבסורד, כאילו, אני יכולה לדעת שזה אורלה ולתת לך, ולא להגיד לך, ואת יכולה לאכול אותם, אין איסור בדבר, כי אין איסור בספק אורלה בחוץ לארץ, בידין הזה, כן, אין, אין איסור בכלל. אז אם אני לא יודעת, זה בסדר. בואו נראה אם זה, אם זה יחזיק מעמד, אם, אם יש נדוד לדבר הזה, כן, זה נשמע ממש מוזר. אז אמרי חריפי דה פומפדיטה, אין אור בחוץ לארץ. החריפים בפופדיטה ערכו אפילו עוד צעד הלאה, ואמרו, אין בכלל אור בחוץ לארץ. שלחה רב יהודה לקמדי רבי יוחנן. אז רבי יהודה שלח את זה לפני רבי יוחנן ואמר, מה דעתך על זה? אז תזכרו, רבי יוחנן היה בארץ, לדעתי זה מעניין. וכאן שלח לה חזרה, רבי יוחנן שולח לו חזרה. כי מה, מה הוא ראה? הוא ראה שאין נמצא אורלה בחו"ל. ואז אנשים התחילו להגיד שאין אורלה בכלל בחו"ל. אז רבי יוחנן לא אהב את הדבר הזה, אז הוא אמר, סתום ספקה ועבד ודאה, ואכריז על פירותיהם שטעונים גניזה. וכל האומר אין אורלה בחוץ לארץ, לא יהיה לו נין, ונחם משליך חבר בגורל וקהל השם. הוא יוצא מאוד בחריפות נגד הדבר הזה, ואומר. תתחבאו את ההלכה הזאת, אוקיי? סתום ספקה. אל תגידו לאף אחד את הדין הזה שספק אורלה בחול לא תקף. ובכך, כן, כי בעצם מה שזה גורם, זה גורם לכך שאנשים חושבים שאין אורלה בכלל, אוקיי? ותכריזו על הפירות אורלה שטעונים גניזה, כאילו שאסורים בהנאה, ומי שאומר שאין אורלה בחוץ לארץ, לא יהיה לו נין ונכד שמשליך חבר בגורה בקל השם, מה הכוונה? שיקבל נחלה בארץ, אוקיי? והוא מתחיל להגיד, כן, לקלל כל מי שלא לא, אה, לא לוקח את הדין הזה ברצינות. והנה כמעט סברו, עכשיו חוכמי פומביטית שחשבו שאין אור לה בכלל וחוץ מה, כפי מהם סברו. אז קיה דתניא, רבי אלעזר ורבי יוסי אומר משום רבי יוסי בן דור מסקה שאמר משום, רב משום, רב משום רבי יוסי הגלידי, שאמר משום רבי יוחנן בן נורי, שאמר משום רבי אליעזר הגדול, אוקיי, אנחנו חוזרים. עם מסורת מאוד ארוכה של רבים, אין אור לבחוץ לארץ, כאילו פשוט מצטטים. יש דעה שאומרת שאין אור לבחוץ לארץ, כן? גם התחלנו את כל הדיון ככה, נכון? האם, כן, עד עכשיו ראינו דעת תנא קמא שיש אור לבחוץ לארץ ויש כלאן? רב ליאזר הוסיף, אף החדש. זה היה נשמע, אבל שכולם הסכימו שיש אור לבחוץ לארץ. רק עניין של ספק אור להם בחוץ לארץ. אבל כאן אנחנו רואים דעה שבאמת אין אור להם בחוץ לארץ, אוקיי? Okay? אז ולא, מה באמת אין? והענן תנן, רבי אליעזר אומר, אף החדש. כאילו, אבל זה לא מתאים למשנה, כפי שאני אמרתי עכשיו. כי במשנה יש כל המצוות שלויות בארץ, רק בארץ. חוץ מכלאיים ואורלה, ורבי אליעזר הוסיף, אף החדש. אף חדש זה אומר בנוסף. אז אין דעת תנאית כזאת באמת. אז איך אפשר להגיד, כן, וגם אמרו משום רבי אליעזר כאילו, הגדול. רבי אליעזר הגדול כנראה זה רבי אליעזר במשנה. והוא אמר, אף החדש, זה אומר הוא מסכים שכיליים ואורלה, ופשוט מוסיף חדש. אז תנה, חדש. אז יש כאלה שאומרים, אה, ah, שנו את הנוסח. הוא אמר, חדש, זה היוצא מן הכלל, לא אורלה וכיליים. ופשוט הורידו את המילה אף, שזה מעניין בכלל, כי הייתה לנו שאלה בהתחלה, האם הוא הולך לקולא או לחומר, והאם, כן, למה שייך האף, אבל בעצם עכשיו אנחנו אומרים, בואו נשנה את הנוסח. בואו נמשיך הלאה בעוד עניינים, אמר רבי יוחנן, אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, אורלה בחוץ לארץ הלכה למשה מסיני. וכאן רואים, זה בדיוק תואם את העמדה של רבי יוחנן. זה כאן רבי אסי אומר בשם רבי יוחנן, וזה מה שראינו בהתחלה, שאורלה אמר בשם רבי יוחנן, שאורלה בחוץ לארץ הלכה למשה מסיני. הוא ניסה, כאילו הוא היה בתפיסה שזה חזק, זה לא סתם מנהג. אם זה סתם מנהג אפשר להבין, באמת אין אורלה בחוץ לארץ, ואנשים הנה אבל הוא אמר, לא, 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 זה הלכה רצינית. ואולי בגלל שהוא חי בארץ, ודאג שאנשים, אם לא יקפידו בחו"ל, אולי לא יקפידו בארץ. לא יודעת אם זה קשור לכך שהוא גר בארץ או לא, אבל הוא באמת היה כתוב. תפיסה שלו הייתה, שאורלה זה רציני בחוץ לארץ, ההלכה למשה מסיני. ואם כן, צריכים ממש להקפיא וגם להחמיר איפה שאין צורך להחמיר, כאילו, שאין דין להחמיר. דין ספק אורלה באמת מותר, אבל הוא החמיר על זה כדי שאנשים לא יזלזלו בכלל באורלה. כן, אפשר להבין, אם ספק זה מותר, כן, כפי שאמרנו, זה נשמע אבסורד, מה, את יכולה לתת לי אורלה בלי להגיד לי, אני יכולה לאכול? זה גורם למצב שאנשים לא יקפידו על אורלה, זה מאוד הגיוני. אמר לי רבי זיר לרבי אסי, אהה, ספק אורלה בארץ אסור, בסוריה מותר, ואם כן, הוא אומר, רק, הוא אומר לרבי אסי, את הציטטתה שזה הלכה למשה מסיני. אם זה הלכה למשה מסיני, אז איך אנחנו מקירים בספק, כאילו, אם יש הלכה למשה מסיני, אז הספק אמור להיות אסור גם. כאילו, איך יש כזה, כן, החופשיות לגמרי לגבי ספק שאין בעיה בכלל? אז אשתר מהם כחדשה, הוא באמת לא ידע מה להגיד לשעה אחת, אמר אליה, אבל אחר כך הוא אמר, המה כך נאמר, ספקה מותר או אסור? ועכשיו אסביר להם למה ספק מותר, כי בעצם יש הלכה למשה מסיני. עכשיו, מה זה הלכה למשה מסיני? יש לה מסורת קדומה. קדומה. מה המסורת אומרת? המסורת אומרת שיש דין אורלה בחוץ לארץ, אבל, אבל רק במקרה ודאי, במקרה ספק, אין בעיה. כאילו, ואז זה פשוט בא ומסביר, זה לא שאם יש הלכה למשה מסיני שאורלה אסור, אז אנחנו צריכים להחמיר גם בספק, לא. הדין הוא שאורלה רק ודאי אורלה בחוץ לארץ. תכה, ואין דין ספק אורלה בכלל, וזה נאמר מהלכה למשה מסיני. נקודה, סיימנו את עניין הקהילה, את האורלה, אנחנו רואים מחלוקת, האם זה שייך באמת בחו"ל או לא, האם כשהקפידו, כן, אז האם זה היה בתור מנהג, כי באמת היה מותר, או האם זה היה הלכה למשה מסיני, ואז מה הדין עם הספק, ואיך אפילו אם אומרים שזה הלכה למשה מסיני, עדיין אפשר להגיד שהלכה למשה מסיני נמסרה בדרך הזאת, שרק הוודאי עשו הספק מותר. אבל בא רבי יוחנן ואמר, אבל כדאי לא להגיד לאנשים שספק מותר, כי זה יגרום באמת לזלזול בהלכה. Okay? למרות שבהחלט היו אלו שכן נהגו ספק מותר, והיו נוהגים לתת פירות או לזה לזה, ובכך לצאת לגמרי מכל הבעיה. אבל זה רק בחור ולא בארץ. עכשיו אנחנו עוברים לקהילה. כאן יש לנו עוד עמדה של רבי יוחנן מחמירה, וכאן נצטרך להבין במה מדובר. אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, כן, גם מסורת של רבי אסי בשם רבי יוחנן, לוקין על הכליים דבר תורה. מי שעושה כליים בחור, מקבל מלכו, מלכות זה אומר, זה אסור מדאורייתא. זה בטוח לא אסור מדאורייתא, מה למדנו, כן? אמר לי רבי לי, אלעזר ברבי יוסי, והא נתנא כליים מדברי סופרים. אבל מה למדנו? כליים זה אסור מדברי סופרים, לא מדברי תורה, אז איך אפשר לקבל מלכו, מלכו, מלכות על זה? לא קשתי, וכאן אנחנו נתחיל להבחין, בסופו של דבר נעשה הבחנה. בין שלושה סוגי כליים, okay? ובכך נאמר קצת על הדין של כליים בכלל. אז הוא אומר, לא קשה, קם בכלאי הכרם, קם בהרכבת אילן. Okay? אם אנחנו נדבר, יש כלי, אני, אני כבר אציג את שלושת האפשריות. יש הרכבת אילן. הרכבת אילן זה באמת, כן, okay? אנחנו רואים את זה כל הזמן שעושים כאלה דברים, יוצרים פירות חדשות, יצירות חדשות, וזה כל הבעיה בכלאיים, שאנחנו בעצם משחקים כמו הקדוש ברוך הוא, ויוצרים דברים. אז זה כאילו מצד אחד אנחנו אמורים ליצור דברים, מצד שני יש חוקים איך בדיוק אפשר. אי אפשר להרביע בהמות, אי אפשר להרביע אמ�, בשדה. עכשיו, מה זה, מה זה ה... ונראה עוד מעט הם ידרשו את זה. להרכיב אילן זה באמת לקחת שני אילנות, לא? כן? לעשות הרכבה שאנחנו ניצור פרי חדש. כל המטרה זה ליצור פרי חדש שלא היה במעשה בראשית. מין בשאינו מינו אומרים, כן? שני מינים שונים. זה בעיה, זה הבעיה הכי רצינית. עכשיו עוברים לכלי הקרן, מה זה? יש לי קרן, פנים, וליד, מאוד קרוב, אני שותלת חיטים בוא נגיד, כן? Okay? ואז זה צומח יחד, לא שאני שתלתי אותם ביחד, את הזרעים ביחד, אלא יש לי גפן, יש לי חיטים, ולא הפרדתי אותם מספיק, והם התחילו לצמוח יחד. זה פחות, כי זה לא מהשרשים, כן? Okay? הרכבת אילן אני מערבבת את זה בשורשים, כאן אני, מער... כאילו הם מתערבבים ממילא, לא שאני עשיתי, אני פשוט לא הרחקתי אותם מספיק. ואז יש זרעים, כלי זרעים, שזה בעצם חיטה ושעורה שמתי בקירוב מקום, שוב, כמו הכרם, אבל זה פחות חמור, אוקיי? זה עדיין כלאי, אבל זה פחות חמור. אז עכשיו אנחנו נדבר על זה. אז הוא אמר, לוקים הכליים דבר תורה, ואז אמרו, אבל רגע, אם זה מדברי סופרים, לא לוקים מן התורה. לא קשה, כאן בכלי הכרם, כאן בהרכבת אילן. הרכבת אילן, זה כליים בחו"ל, זה אסור מדאורייתא. בכלי הכרם, שלא שתרתי שני דברים יחד, אלא שתרתי אותו לא מספיק רחוק זה מזה והתערבבו, זה אסור רק מדא איך אנחנו יודעים? כדי איך אנחנו לומדים כמה... חמור, הרכבת אילן שונה מהשעל, ממה ששמואל אמר, אמר שמואל, את חוקותיי תשמרו, אוקיי, okay, בואו נקרא את כל הפסוק, פסוק מויקה י"ט י"ט, את חוקותיי תשמרו, בהמתך לא תרביע לא כליים, סדך לא תזרע כליים, ובגי כליים שעני לא יעלה עליך. כולם הם, אותו סוג, כן, ערבוב מינים שונים כדי ליצור דברים חדשים. אז עכשיו, אומרים, במקום תשמרו את חוקותיי, ושמרתם את חוקותיי, כתוב את חוקותיי תשמור. אז הם מניחים שזה מלמד אותנו משהו אחר, שזה חוקים שחקקתי לך כבר. אני חוזר לדברים שכבר פעם מסרתי לך, איפה מסר את הדין הזה לפני ויקרא י"ט, לא באמת מופיע בטקסט, אבל רוב האנשים, רוב המפרשים מסבירים, לא כולם, אבל שכאן מדובר שזה אחת מהמצוות שניצבו בשבע מצוות בני נוח, וזה הבסיס. דעה מסוימת בסנהדרין, כשנגיע לסנהדרין בעזרת השם, יש מחלוקת שם מה הם השבע מצוות בני נוח. ולפי אחת מהדעות, נראה לי רבי אלעזר, אם אני לא טועה, הוא חושב שאחד משבע מצוות בני נוח זה כליים, כי זה בעצם מנוגד למעשה בראשית. וזה כאילו אני מנסה לשחק קדוש ברוך הוא, וזה משהו שקשור לכל בני נוח. עכשיו, אם זה לבני נוח, אז מה, זה תלוי בארץ או לא תלוי בארץ? ברור שלא תלוי בארץ, נכון? אז עכשיו אומרים כך, חוקים שחקקתי לך כבר במצוות בני נוח, בהם בהמתך את תרביע כלאיים, סדך לא תזרח. מה עכשיו צריכים להבין איזה כלאיים כאן מדובר. מה בהמתך בהרבעה, כאילו מה זה להרביע בהמה? לקחת את הזרעים, כן? לערבב אותם ביחד, כן? שזה כמו הרכבת האילן, זה כאילו ליצור בהמה חדשה. זה לא שפשוט לא מספיק הרחקתי את הדברים בהם צמחו יחד. אז אם כן, מה בהמתך בהרבעה? אף סדך בהרכבה. בה זה אמור להיות כמו... קרבעת בהמות, ואם כן, גם מה בהמתחה נוהג בין בארץ, בין בחוץ לארץ, וגם, כפי שהוספתי, אם זה שבע מספות בני נוח זה ברור שלא קשור לארץ, אז אף סדחה נוהג בין בארץ, בין בחוץ לארץ. אז זה מדאורייתא. הרכבת אילן זה חלק מדאורייתא שלא קשור בכלל לארץ. אלא הכתיב סדחה, אבל זה נשמע שכן קשור בארץ, זה חרובת הקרקע. ההוא למיעוטי זרעים שבחוץ. ומה הם באים ואומרים? סדחה זה נשמע כמו בארץ, זה למיעוטי זרעים, אוקיי? שזה זרעים שבחור לא חנק, אוקיי? אז יש מיעוט בפסוק שבא בעצם ואומר, אבל יש סוג שלא אסור בחוץ לארץ. אז עכשיו הם אומרים כאילו כאן שזרעים בחור הם מותרים. עכשיו נראה סיפור, כאילו עוד עדיין לא הבחנו בין שלושת הסוגים. כרגע יש שני סוגים, יש הרכבת אילן לעומת זרעים שבחור. אז אחד אסור מדאורייתא ואחד אין איסור בכלל. רב חנן ורב ענן אבו שקלה ואז לברוכה. שניהם, okay, זה נשמע כמו בדיחה, רב חנן ורב ענן, והם הולכים בדרך, ומה קורה? הם רואים מישהו, חד שאולי הוא גד, רדיקה, זרע זרעים בהאדי אדאדי, הוא זורע זרעים ביחד. אמר לי, ליה, נטם ארמנטישנטה, אחד אומר לשני, בוא נשים אותו בנידול, אסור לעשות כזה דבר בחור. אמר לי, לא חבריתו, אתה לא יודע מה אתה מדבר. כי אין איסור להזריע זרעים ביחד בחו"ל, אז מה אתה רוצה לשים אותו בנידוי? זה לא אסור בכלל. ותוך א הוא גברה, ממשיכים, רואים עוד גבר, תקזרה זכית וסערי בי גופנה. Okay, אז כנראה הראשון היה שני זרעים כמו חיטה ושעורה. עכשיו הוא ראה מישהו עם חיטה ושעורה וגפן, okay? שזה כבר כלי הקרן, הקבוצה האמצעית. אמר לה, להם, תמר נשמתי, אמר לי, לא צהריתו, הדברים לא ברורים לך כמו צהריים, כאילו, הדברים אתה לא מבין, לא קיימלנק, רבי יושיע דאמר, כאילו, מה, לא קיימלנק, רבי יושיע, אתה לא מסכים עם רבי יושיע דאמר, עד שיזרע כחיתה בשעורה וחרצם במפולת יד נכון שאסור כלי הכרם בחור, okay? מדברי סופרים, אבל כשאנחנו מדברים על כלאי מדאורייתא בארץ, צריך כדי להתחייה, כאילו להיות חייב במצווה, כאילו לעבור על העבירה, לפי רבי יושיע, צריך לעשות חיטה, שעורה וחרצן של גפן, כאילו של ענב, לזרוע אותם במפולת יד, כאילו במכה אחת ביחד. אם אתה לא זורע אותם ביחד, אתה לא חייב. אז מה, אתה רוצה לשים אותו בנידוי כשהוא זרע את שלושת הדברים האלו ביחד, אבל לא עשה את זה במפולת יד? כאילו, אנחנו לא נחמיר יותר ממה שיהיה חייב בארץ. בואו נמשיך הלאה. רב יוסף מארי בזרני וזרה. הוא לקח שני סוגים, כמו חיטה ושערה, וזרה אותם ביחד בחו"ל. אמר לאבייב, האנתנא, לכלאיים מדברי סופרים. Okay, רואים שהבלבור טוטאלי כאן, כאילו יש שלושה סוגים, אבל לא כולם יודעים בדיוק מה אסור ומה מותר, אז אבייב רואה אותו זורע שני זרעים, שלכאורה אמרנו כבר שזה מותר. אבל אבייב אומר, לו, מה, כתוב כלאיים אסור בחו"ל, מה אתה עושה? אז אמר אמרלה, לא קשה, כאן בכלי הכרם, כאן בכלי זרעים. כאן ממש הוא אומר, כן, יש הבדיל. אז שוב, בואו נעשה סיכום. הרכבת אילן אסור מדאורייתא בחו"ל. כלי הכרם, לזרוע גפן, חיטה ושעורה, ביחד במפולת, יא בואו נגיד, אם ניקח את רבי יושיע, זה אסור מדברי סופרים. ולשים חיטה ושעורה לא רחוק, מיד, כן, לא כל כך רחוק, זה מזה, זה מותר לגמרי, אוקיי? אין בעיה. אז עכשיו, אז זה מה שרבי יוסף עשה. הבעיה היא מהמקשה עליו מהמשנה, הוא אומר, זה לא קשור. זה כלאי הכרם, ואני עושה כלאי זרעים. כלאי הכרם דה בארץ אסורים בהנאה. אוקיי, עכשיו נראה, למה כלאי הכרם חמור יותר? כי בארץ זה חמור יותר. כלאי הכרם דה בארץ אסורים בהנאה, ולכן בחוץ לארץ נמי גז וגרורה בנן. אבל כאילו סוף סוף אנחנו נבין מה ההבדל בינינו. כלאי זרעים דה בארץ לא אסורים בהנאה, הם לא אסורים בהנאה. אסור לעשות, אבל לא אסור בהנאה. אז אם כן בחוץ לארץ, נמי לא גזרו בה רבנן, ולכן לא גזרו בה רבנן בחוץ לארץ. אבל פתאום רבי יוסף, וזה מאוד מעניין, מתחיל להרהיר בשיטתו. על בסיס מה? על בסיס משהו שהוא ראה בשדה של רב. וכאן אנחנו לומדים לקח מאוד חשוב בלהסתכל באחיר ולנסות להסיק מסקנות עם משהו שמישהו עושה. אז רבי יוסף, הדר אמר רבי יוסף, הוא חזר בו, ואמר, רגע, לאו מלתי דאמרי, זה לא נכון מה שאמרתי, שבחול אין כלי זרעים בכלל, ומותר לגמרי, כי ראיתי בשדה של רב, דרב זרה גינטי, דבי רב, רב זרה את השדה שלו, אולי זה גם מראה שרב בעצמו השתיל את הדברים, או יכול להיות שפשוט בתוך השדה של רב, מה הוא ראה? הוא ראה כזה דבר, משארי משארי, הוא עשה שורה אחת של... חיטים, שורה אחת של צהורים, שורה אחת של גזר, הכל היה מסודר בשורות נפרדות לגמרי. אז מה הוא אמר? כנראה הוא הקפיד שהדברים לא יהיו קרובים זה לזה. כאילו הוא רואה את רב, כן, רב הכי כן חשוב בבבל, והוא אומר, ראיתי את השדה שלו, השדה שלו מוכיח שאולי אני טועה. כי בעצם, אם כליים היו מותרים, הוא היה יכול לעשות ערבוביה. זה שהוא סידר אותם. כל שורה ונפרד, משהו אחר, והרחיק כל אחד מהשני, זה בטח משום עניין הלכתי. השאלה אם כן או לא. אז עכשיו הם אומרים, כן או אסור, הוא אומר, מה הייתה אם עליו משום עירוב ועירובי כלאיים? עירוב ועירובי כלאיים? אז אמר לאבאי, אז פתאום אבאי שהתחיל להקשות רבי יוסף בהתחלה, הוא עכשיו מקשה בכיוון ההפוך. כן, בהתחלה הוא אומר, כלאיים עשו בחוץ לארץ. אז אחרי שרבי יוסף אמר, לא, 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 אין איסור בכלי זרעים, ואז רבי יוסף מתחיל להרהר, ואז באה בהי שוב, רואים שהבית פשוט היה תוקף כל דבר. אז אמר לי ביי, בשלמה יש מועיינן, עכשיו אנחנו בעמוד ב', ארבע על ארבע רוחות הערוגה ואחת באמצע שם. עכשיו, אם הערוגה, אם הוא היה שותל את הדברים בתוך ריבוע, ובכל פינה, וכשנגיע לסוגיות של כליים, אתם תכירו את כל המבנה הזה, כשמדברים על כליים ואיך באמת להרחיק זה מזה, יש חוקים בדיוק, איזה מרחק צריך בין לבין, אם יש ערוגה של ארבע, כאילו, אם יש ערוגה של גודל מסוים, שמים אחד, כאילו, בריבועים, עושים, כן, בתוך הריבוע, בכל פינה אחד, כן, משהו אחר, ובאמצע יש מקום לעוד אחד, כן, זה נשמע כששמים עוגיות ב... במגש, כן? ורוצים להוסיף עוד יותר, אז, אז בין לבין מוסיפים עוד אחד, נכון? ואז הם לא ידבקו זה בזה כשהכל uh, מתחיל לטפוח. אז גם כאן, כאילו, יש אפשרות לשים אחד, שתיים, שלוש, ארבע בפינות ואחד באמצע. אם הוא היה שותל אותם ככה, אז היה די ברור שהוא מנסה לעשות זה ל ל כן, כדי להתרחק מאיסור כליים. אבל על ההכה, אבל כאן, הוא פשוט עשה תלם כזה, תלם כזה, תלם כזה. אחר כך משום נוי, או הוא עשה את זה כי זה פשוט יפה, כן, שכל דבר בנפרד וככה בשביל היופי, אינם היא משום טיר חדשה נוי. אולי בגלל שהוא לא רצה להטריח את השמש. עכשיו, אם הכל מבוגם בשדה, ויש כל מיני דברים שצומחים זה בין, כן, הכל ביחד, אז, כן, ובתוך שורה אחת יש חיטים, ויש שעורים, ויש קוסמים ויש זה, זה היה מבלבל, הוא היה שולח את השמש לאסוף דברים מהשדה, והוא היה צריך כן איפה זה ואיפה זה ולא מוצא, אז כדי לעשות את זה מסודר יותר, כדי שכשיכול לכתוב, כולם ידעו בדיוק איפה כל דבר, אולי בגלל זה הוא שם את זה תלם בנפרד. זה לא מעיד על שום דבר לגבי איסור כליים. וזה, שוב, זה מסר מאוד מעניין כשמסתכלים על רב או אשת הלכה או כל מי שעושה דברים. אי אפשר להסיק מסקנות ולהגיד זאת הסיבה שעשו מבחינה הלכתית. לא תמיד, הנכון שרב היה איש הלכה, זה לא אומר שכל דבר שהוא עושה זה בגלל עניין הלכתי. וכך שוב, סיכום העניין של האורלה, סליחה, של הכלאיים, שיש לנו כליים, כן, זרעים ביחד זה לא בעיה בחו"ל, כן, לפי המסקנה, הכלאי הכרם, כן, גפן יחד עם איתה בשעורה ואולי אם ניקח את רבי יושע, רק אם הכל היה במפולת אחת, זה אסור מדרבנן, ואסור מדרבנן את הרכבת אילן גם בחוץ לארץ, וזה, כן, לפי לפחות חלק מהמפרשים, זה חוזר דווקא לבני נוח. וגם צריך פשוט להבין שאם כן הסוגיה הזאת הולכת לפי השיטה של רבי, נראה לי שזה רבי אלעזר שם בסנטיידרין שלא כולם הסכימו איתו, אוקיי? שאם ניקח את הפירוש הזה. יש כאלה שמנסים לפרש את זה בצורה קצת אחרת, אבל... Um, מסתפק בזה. אוקיי, okay. עכשיו אנחנו עוברים לקטע שמתייחס קצת יותר ליום כיפור במצוות, החשיבות של מצוות, כאילו אם כבר התחלנו בסוגים שונים של מצוות, יש גם עוד קשר שספרי במשנת ארץ ישראל מקשר בין המשנה הזאת למשנה הקודמת, כי דיברנו על מצוות צלויות בארץ, ואנחנו נדבר כאן על לנחול את הארץ. אם, אם תעשו ככה תנחלו את הארץ, אם לא תעשו ככה לא תנחלו את הארץ, ואולי זה איזשהו קשר למשנה הקודמת. אז גם בעניין מצוות וגם בעניין... הארץ, אבל מצד שני זה קצת נושא אחר. כל, כאילו אחרי שדיברנו על מצוות, שזה בארץ ולא, ומצוות ש... ומצוות מח... מחיה ואיזה מצוות, עכשיו מדברים בכלל על מצוות. כל עושה מצווה אחת, מטבעים לו, מאריכים לו ימיו ונוחל את העם. כל שאינו עושה מצווה אחת, עושה מצווה אחת, הם מטבעים לו, מאריכים לו ימים ואינו נוחל את הארץ. אוקיי? יש לנו, כן? אם תעשו כך, כן, מצווה אחת, כבר מקבלים את הטוב בעולם, מאריכים לו ימים, יאכלים את הארץ. מי שלא עושה מצווה אחת, כן, מפסיד. הייתי אומרת, כן, זו משנה שמדברת על החשיבות של מצווה, אוקיי? לא צריכים לקחת את זה כל כך, כן, כמו שאומרים ה uh, literally כן, בדיוק אני אעשה מצווה אחת, כך יקרה לי, אעשה, מצ... לא אעשה מצווה אחת, מה, כך יקרה לי, כן, זה לא בדיוק כל כך פשוט, אבל זה מנסה להגדיר. כמה חשוב כל מצווה ומצווה, כן, החשיבות של מצווה. אבל הגמרא לוקחת את זה מאוד, כן, מילולי, ואומרת, רגע, משהו לא מובן כאן. יש, יש עולם יותר גדול, זה לא הכל תשאור במצווה אחת, כן? ומתחילים גם לשאול עוד שאלות, אז בואו נתחיל עם הקושי הראשון. אורי מימי, זה סותר מצנה מפורשת שאנחנו אומרים בתפילה שלנו כל יום אחרי שאומרים ברכות התורה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. הקרן קיימת לו לא לעולם הבא. עכשיו, הבינו את המשנה שמדובר כאן, שמקבלים שכר, מטיבים לו, זה אומר, כן, בעולם שלנו. וכן, כי גם אריכות ימים זה בעולם שלנו, הארץ זה בעולם שלנו, כנראה גם מטיבים לו, זה בעולם הזה. אבל, כתוב במשנה בפאה, המשנה הראשונה בפאה, יש דברים שמקבלים שכר בעולם הזה, וגם הקרן קיימת לו לעולם הבא. כאילו, זה לא... זה לא uh, מונע ממני את האפשרות שכבר קיבלתי את כל השכר בעולם הזה ועכשיו לא יישאר לי שום דבר לעולם הבא. עכשיו, באופן כללי זה ככה, שאם אני אקבל בעולם הזה, אז, או לפחות לפי תפיסות שונות, וזה מה שנראה היום, שיש תפיסות כאלה, שאם אני מקבל את השכר בעולם הזה לא יישאר לי כלום לעולם הבא. אבל חוץ מאלו מצוות שהן מיוחדות, שאני אקבל גם וגם, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, מה זה? אלוהים, כיבור אב ואם, שלמדנו לא מזמן, קמילות חסדים, הכנסת אורחים והבאת שלום בין אדם לחברו, ותלמוד תורה כנגד כולם. זה המצוות שנקבל עליהם שכר גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. עכשיו, זה נשמע שאלו, ועכשיו הם מתמקדים בזה, שאלו מקבלים שכר בעולם הזה. זה נשמע ששאר המצוות, אני לא מקבל שכר בעולם הזה. אז אמר רב יהודה, הכי כאן, פירוש ראשון למשנה, כל עושה מצווה אחת יתרה על זכויותיו, ואז גם, זה לא שיש מצווה אחת באופן כללי. אם אני אעשה מצווה אחת, אבל אני אעשה המון עבירות, מה, אני אקבל שכר, אני אנחול את הארץ, כל הדברים הטובים? זה לא הגיוני. אז מה אומר רב יהודה? אם אני עושה מצווה אחת יתרה על זכויותיו, מדובר שיש לי המון זכויות, כן? זה, זה מה שאנחנו תמיד אומרים ביום כיפור, נכון? אז עושים, כן? שמים אותם על המאזניים. כן, כמה מצוות יש לכמה עבירות, אם זה ככה, ויש מצווה אחת יתרה מעל כל הזכויות, מטיבים לו ודומה כמי שמקיים כל התורה כולה. Okay? ואז הוא אומר, כן, אז זה העניין, אוקיי? Okay? זה לא, כאילו, יש מצוות שהן מיוחדות, שכיבוד אבה אין גלו חסדים, הכנסת הולכים, אני אעשה אותן, כן, אני אקבל שכר. שאר המצוות, אבל זה תלוי בכל התמונה. כאילו, אם יש לי המון עבירות, אז זה לא יעזור לי, זה רק אם אני בדיוק בבינוני, כן? ואז עוד אחד יכריע את הקו, ואז אני אקבל את כל זה, כאילו קיימתי את כל התורה כולה. אז אומרים, מכלל דבהנך אפילו בחד אינמי. עכשיו מה, אז זה אומר באמת, שאם אני אעשה רק כיבוד אבים, ואני אעשה המון עבירות, מה, אני אקבל את כל השכר? זה לא הגיוני. אז אמר רב שמעיה לומר לא שאם הייתה שקולה, מכרה. מה ההבדל בין כיבוד אב ואם וכל השאר ברשימה שם? שאם זה חמישים חמישים, בגלל שיש למצוות כיבוד אב ואם, בצד של הזכות, הרי זה יכריע את הכף. אם זה חמישים חמישים, ואני עושה מצווה נוספת, משהו אחר, אז זה יכריע את הכף, כפי המשנה שלנו. Okay? אבל לכיבוד אב ואם, חסדים וכל אלו, אני יכולה להיות בחמישים חמישים. ובתוך החמישים, אם יש לאחד מהמצוות האלו, זה יכריע. זה ההבדל, אוקיי? זה נשמע מאוד טכני, כן, כמותי, אוקיי? אבל ככה העניין. ככה הם מסבירים את המשנה. אה, אוקיי, אז עכשיו, יש עדיין קושי אבל, אוקיי? ואז כל עושה מצווה אחת יתרה על זכויות. הוא... כן, לומר שאם הייתה שכולם אחת, אוקיי, טוב. עכשיו הם מקשים על רב יהודה. לפי רב יהודה, אנחנו אומרים, רגע, חול עושה מצווה אחת יתרא זכויותיו ומטיבים לו. אז כרגע הם חושבים. כל, הבעיה הראשונה באמת הייתה שמה ההבדל בין כל שאר המצוות למצווה הזאת, כן, למצוות האלו ברשימה בפאה, והגדרנו. כל המצוות, צריך אחד בנוסף להכריע את הכת, זה יעבוד. אם יש אחד, זה מספיק. לפי שאר המצוות, כיבוד אב ואם וכאלה המיוחדים בפאה, זה אפילו בחמישים-חמישים, אם בתוך הזכויות שלי יש לך מהמצוות האלו, זה אחרי הדקה. וזה ההבדל בין המשנה שלנו למשנה שלנו. אבל, אז הוא, אבל עדיין מדובר בשכר בעולם הזה. אז עכשיו הוא מוברג. וכלו זה מצווה אחת יתרה, זכויותיו מטיבים לו בעולם הזה. ורמינו, זה סוטר בריתא אחרת. כל שזכויותיו מרובים מעוונותיו. אם יש לי יותר זכויות מעוונו, מה עושים לי? היינו חושבים לפי המשנה המטיבים לו, נכון? כך הסביר רב יהודה את המשנה. מרעים לו, עושים לו רע בחיים. ודומה כמי ששרף, כל התורה כולה ולא שיער ממנו אפילו עוד אחד. הבן אדם הזה נראה כאילו הוא הרשע הכי גמור בעולם, שלא עשה אף מצווה, כי הוא נראה ייסורים, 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 חיים קשים. ו... ומה המטרה כאן? כדי שהכל יישמר לו לעולם הבא. וכל שבנותיו מרובים זכויותיו, מטיבים לו, ודומה כמי שקיים את כל התורה כולה ולא חיסר עוד אחד ממנה. ולעומת זאת, מי שרשע, דווקא מקבל טוב בעולם הזה. ולמה מקבל טוב? כדי למחוק את כל השכר בעולם הזה, לא יישאר לו כלום לעולם הבא, וכך באמת יהיה הנש. אוקיי, זו תפיסה שראינו כבר בגמרא כמה וכמה פעמים. איך שאני מבינה את זה, זה דרך שהחכמים מתמודדים עם צדיק ורע לו לא ורשע וטוב לו. לא. כאילו, אומרים, בטח צריך להיות איזושהי סיבה, כנראה זה כפרה על עוונות בעולם הזה, והכל יישמר לעולם הבא. אז עכשיו, לפי רב יהודה, כן, ולפי המשנה, איך שהוא פירש את זה, זה לא הגיוני. כי המשנה הזו, הוא מקבל את כל הדברים בעולם הזה. אז אמר אביי, מניתים דה לי יום טוב ויום ביש. יש כמה פרשניות לזה, לא בדיוק ברור במה מדובר, אבל נלך לפי הפירוש שהכוונה כאן, שעושים לו, מכינים לו בעולם הזה, שיהיה לו יום טוב בעתיד לבוא. זאת אומרת, בדיוק כמו הברייתא, הכוונה מטיבים לו, מטיבים לו, שהוא יקבל את כל האיסורים בעולם הזה, וישמר לו לעולם הבא, ליום טוב שם, אוקיי? Okay? ואז הוא מסביר את זה בדיוק כך. רבא נותן פירוש אחר למשנה. רבא אמר, המאנה, אל ת... המשנה באמת, מטיבים, אוקיי? הכל יהיה לא טוב, בעולם הזה. אבל מה, כאילו, שוב, השאלה האם המשנה מטיבים לו זה הגישות השונות. זה לעולם הבא, או זה בעולם הזה? הוא אומר, ah, ואתם מודאגים מהברייתא, אל דאגה, המאנה רבי, רבי יעקב היב. תאמר, שכר מצווה בהאי אלמלכה. וכאן בא הרב אברמל משהו מדהים. הוא אומר, כל התפיסה הזו שאנחנו לא נקבל שכר בעולם הזה כדי שהכל יישמר לנו לעולם הבא, זה תפיסה של רבי יעקב. לא כולם מסכימים עם זה. הברייתא בשיטה הזו, המשנה בשיטה שמקבלים שכר בעולם שלנו. תאמר, מה אמר, כן, שאמר רבי יעקב, שכר מצווה בהאי אלמלכה. עכשיו, בואו נראה סיפור מאוד מעניין. אז קודם דתניה רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה, שמתן שכרה בצידה, שאין תחיית המתים תלויה בה. כאילו כשמדובר על שכר, הכוונה לתחיית המתים לא בדיוק תחיית המתים, אלא כמילה לעולם הבא, אוקיי? כל שכר שמדובר בתורה, הכוונה לעולם הבא. כלומר, אריכות ימים, זה אריכות ימים בעולם הבא. בכיבוד הווה אין כתיב, למען יאריכון ימיך ולמען יתאר בשילוח הקין כתיב, למען יתבלח תבלך ברחת ימים, וכאן אנחנו רואים מה גרם לרבי יעקב לחשוב על תפיסה כזאת. וזה סיפור מאוד מפורסם, ואתם תכירו את זה מהסיפור של אחר, אלישע בן אבויה. הרי שאמר לו אביב, עלה לבירה והבה לגוזלו. Okay? היה לדוגמה, מישהו אומר לאביב, עלה לבירה והבה לגוזלו. ועלה לבירה ושילח את האם ונטל את הבנים. בכך הוא קיים שתי המצוות שבתורה, שכתוב על אריכות ימים. ובחזירתו נפל ומת, ובדרך חזרה הוא נפל מהסולם שממנו עלה על העץ ומת. היכן טומת ימיו של זה והיכן אריכות ימיו של זה? הוא ראה את הסיפור הזה, אמר, לא יכול להיות, כנראה יש משהו שאנחנו לא מבינים, אלא למען יתבלח לעולם שכולו טוב, ולמען יאריכו ימיך לעולם שכולו ארוך, אוקיי? Okay? הוא מתאר כאילו סיטואציה כזאת היה קורה, ואז אנחנו, כן, מגיעים למסקנה הזאת, ודירנו לב הכי יב. מי אומר שכזה דבר היה קורה? ואז אומרים, לא רבי יעקב מעשה חזה. הוא באמת ראה מעשה כזה, זה לא סתם שהוא המציא כזה דבר, הוא ראה את זה קורה, והחליט, כאילו, ושוב, אנחנו יודעים, אם מכירים את הסיפור של איש בנבואיה, כאן נראה גם, הוא החליט לא להיות דתי, כאילו הוא עזב את הדת לגמרי, לא האמין בקדוש ברוך הוא, בגלל המעשה הזה. רבי יעק הלך לכיוון הפוך, כנראה אנחנו לא מבינים את זה כמו שחשבנו, כנראה השכר זה בעולם הבא. ודילמן עכשיו מתחילים לשאול כל מיני שאלות. מה יודע מה היה בראש שלו? דילמן מהרהר בעבירה האבא, אולי הוא חשב לעשות עבירה באותו זמן. כן, למדנו מקודם שיש דרך לעשות כיוון אבא, שאפשר לעשות את זה בצורה לא טובה, כן, לחשוב, לדבר על האבא לא, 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 לא בצורה טובה, למרות שאנחנו עושים לו משהו, אולי גם כאן היה איזושהי מחשבה לעבירה. מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, לא, מחשבות לא מקבלים עונש על זה. ודילמה מהרהר בעבודת כוכבים הוה, ודווקא שם עם ההרים בעבודת כוכבים, כתיב למען תפוס את בית, בית ישראל בלבם, כסוג ביחזקאל, שאפילו בלב זה אסור. עיונה מהכי כמה. איסא כדעתך שכר מצווה בהי עלמא, עמאי לא עגן מצוות עלי, כי איך יכדילה ללטת לידי הרחוק. אפילו אם נגיד שהוא חשב על עבירה של לעשות עבודה זרה בלב. אבל אם הוא כבר קיים מצוות, שהשכר המצוות יגן עליו מלחשוב מחשבות כאלה, וגם זה קשה לקבל, איך הוא חשב בכלל עם מצוות מגנות? אז, כן, זה, זה בכלל שאלות ממש הכי מעניינות לגבי מה שכר של מצוות באמת. והאמר רבי אלעזר, עוד שאלה על הסיפור. סולחי מצווה אין ניזוקים, הרי סולחי מצווה לא מקבלים נזק, אז איך הוא הוזק? האטם באלי חתן שאני. לא. שלוחי מצווה בדרך למצווה. הוא כבר סיים וירה מהעץ, הוא כבר סיים את המצווה, ולכן לא נחשב שלוחי מצווה. והאמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינן איננו כן לא בהליכתם ולא בחזירתם, אז זה לא עוזר. סולם ראו אהבה. וכאן הכי מעניין, דקביה הזקה, וכל אחד דקביה זיכה, לא תמכין האניסה. דרכי ביום את שמואל, איך אלפה שמע שאול בהרגני. הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל כן, למשוך את דוד, והוא אומר, אבל שאול יהרוג אותי. עכשיו, הוא בשליחות של הקדוש ברוך הוא, מה הוא מודאג? לא, כי יש סכנות שמגיעים אלינו אפילו אם המצוות אמורות להגן עלינו עדיין, לא עושים דברים טיפשיים, כן? אז, או דברים שהם כמו התאבדות. אז <laughs> בגלל זה הוא ירד על סולם רעוע, זה, זה הטעות של הילד שלא שם, לא שם לב שהסולם רעוע. ואם כן, אולי זה דרך להסביר את המעשה. אמר רבי יוסף אלמלא דבקם בא המשפט אלמלא דרשי אחר להי כך רבי יעקב בר ברטה לא חטא. קודם כל אנחנו לומדים עכשיו שרבי יעקב הוא בן ביתו של אחר. והוא זה שפירש את המעשה ככה ואלישע בן אבויה לא, והוא אמר אילו שמע אלישע בן אבויה את הפירוש של רבי יעקב לאותו לא מעשה שהכל נשמע לו לעולם הבא, אולי הוא לא היה יוצא מהדעת ולמקום אחר. אוקיי? ואחר מה יהי? במה מדובר? איקד אמרי כי הגב נחזה. יש כאלה שאומרים, הוא בדיוק ראה את אותו מעשה שהנכד שלו ראה, ובכך יצא לתרבות רעה. או איקד אמרי לישנא בית המתורגמת. קשור להסירה הורגי מחות. אנחנו נראה בתפילה ביום כיפור. חז את אבא גררלי דבר אחר, שהחזיר היה לוקח את הלשון שלו, אמר פשע פיק מרגליות ילחך אף נפק חטא, וכך הוא עזב את הדת. אוקיי, okay, אנחנו נעצור כאן להיום, המון חומר למחשבה, המון דברים מעניינים לגבי שוב סיימנו את, סיימנו את הדין של אורלה וקהיליים בחוץ לארץ, ומכאן עברנו לשכר של מצוות, ופשוט צריך לקרוא את ההגמרה הזו לדעתי כניסיון של החכמים להתמודד עם צדיק ורע לו ורשע וטוב לו, ובאמת רואי. הם יוצאים מהסיפור שהם מביאים על הילד שקיים מצוות וממש מת תוך כדי, ואיך יכול להיות, ומה הן תגובות למעשה הזה, כן? אנחנו מכירים את זה בעולם שלנו. אותו מעשה רואים, ואחד מגיע למסקנה מסוימת, עוזב את הדת, ואחד מחזק את עמדתו, כאילו, ומנסה לפרש בצורה אחרת שיסתדר לו בראש, כן? ובכלל הרעיון הזה קשה לנו להבין, שאנחנו נקבל עונש בעולם הזה כדי שנקבל שכר בעולם הבא, ש שוב, יש תפיסות כאלה, אבל גם ראינו שזה נושא נקודה מחלוקת, זה לא שחייבים, כן, שזאת הדרך היחידה, זו דרך אפשרית, שוב, לדעתי, להתמודד עם הקושי הזה של צדיק ורע לו ורשע ולטוב לו, שכולם מתמודדים עם הקושי הזה ממה שאנחנו רואים בעולם, כל הייסורים של אנשים וכאלה, וכן, זה שאלות שאין בדיוק עליהן תשובות, הגמורה מנסה לתת תשובות, אבל כולנו יודעים שאין בדיוק תשובות טובות לשאלות האלו. וזה נסיים להיום, לה ונמשיך בנושא הזה מחר, להתראות לכולם.